Happy Daylight Warriors, Zohar Vaigash, verse 41. Petach v'amar, Adonai b'chokhma yasad eretz, konen shamayim b'tvuna. Tachaze, kad barak utsha b'richu alma, chamad elai achel leitkaima, ad devara oraita, begin demina nafkin kol nimusin, ilain v'tata'in, uva kaime ilae v'tata'e. Hadao dichtiv, אדוני בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה. דעה בחוכמה קיימין, כל קיומין דעלמה וחולהו, נפקה מגווה. Verse 42. דבר אחר, אדוני בחוכמה יסד ארץ, עלמה אילאה, לית ברה, אלא מגו חוכמה ועלמה תתאה, לית ברה. אלא מגו חוכמה תתאה, וחולהו נפקן מגו חוכמה אילאה, ומגו חוכמה תתאה, כונן שמיים בתבונה, כונן מי כונן, אלא כונן כל יומה ויומה, ולא פסק, ולא התעדכן בזמנה חדה, אלא בכל יומה ויומה עדכן לה. Verse 43. והיינו רזה דכתיב, ושמיים לא זקו ועיניו, וכי סלקה דעתך דגרעותה איהו משמיים. אלא חשיבו משמיים איהו, בגין חביבו ורעו סגיה. דקוצ'ה בריחו רעה בהו, וחביבותי הוא לגבה, דהאף על גב דאי הוא מתקן לון כל יומה ויומה, לדמה בעינוי דאינון מתעדכנן כי דקה יאות, בגין דרחימותה דילהון לגבה, ורעותה לאנהרה לון תדיר, בלה פסיקו דה עלמה דעתה, אפק נהורין זהירין, כל יומה ויומה תדיר בלה פסיקו, בגין לאנהרה לון תדיר, ועלדה לא זקו בעיניו, לא זקו בלחודוי, לחטיב, אלא לא זקו בעיניו, ובגין כך כונן שמיים בתבונה. Verse 44. מן שמיים דהו רזה דאבהן, ורזה דאבהן דהו יעקב, דהיו כללה דילהון, בגין דיעקב תושבחתה דאבהן איהו, ואיהו קיימה לאנהרה על עלמה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.